ביום שבת בצהריים נערכו בחירות למועצת הכפרים הבלתי מוכרים בפזורה הבדואית לתפקיד יושב הראש, נבחר עתיה אל אסם אבל במקום שהבחירות ירגיעו את המחלוקות הקשות בקרב ההנהגה הבדואית, הפיצול, רק, הפיצול הפנימי רק החריף עם הפרטים כתבנו אחמד אבו סוויס ארבעה ימים עברו מאז שנבחר עטייל אסם כראש המועצה החדש לכפרים הלא מוכרים והרוחות עדיין צערות. אנחנו לא מכירים בהם וזה בחירות לא דמוקרטיות ולא חוקיות ואין להם שום מנדט לעשות בחירות לכפרים הלא מוכרים. הכפרים הלא מוכרים הם בעצמם עושים אם יש צורך ומתי שבא זמן הבחירות הם יעשו בעצמם. הדמוקרטיה أصول لعبة الديمقراطية فتمت حجب ثقة عن الرئيس إبراهيم الوقيلي فالواجب عليه أن يتنحى لمروت شعاتية لعسم نفخار بروف مخيط على يدي وعدي أكفريم الوم وكريم أبراهيم لوكيلي متعكش كي هو دايم مخزيك بتفكيد روشا موتسا عدم 2014 تاريخ سيوم كهنته ויורה לכל כיוון. אני בוודאות יכול להגיד את זה, שזה מהתנועה האסלאמית הדרומית, שהם באו להשתלט על המועצה. ואנחנו בכפרים הלא מוכרים לא שייכים, לא לתנועה ולא מפלגות ולא שום דבר. מועצת הכפרים הלא מוכרים היא גוף לבד. עטי אל-אסם מציג בינתיים את עצמו כראש המועצה החדש והמחליף הנבחר, הדבר שהוא גורם לבלבול ופיצול רב בקרב תושבי הכפרים הלא מוכרים. מה שעשינו והתקדמנו עכשיו זה נחזור עוד איזה עשרים שנה אחורה. זה מה שיקרה. أنا أعتقد أنه في القرى غير المعترف بها عدد سكان ما يقارب من فوق الثمانين ألف نسمة هذا بحاجة إلى أكثر من مجلس شنيم رابوت هيتا موطسا لك فريم الوم سمن سامن لما نجد نسيونوت هم دينا تام عد متام ويوم كان رشا ما فاكيم ملالو ميم ألالو يقرمون لفيتسون نصاف شراك يقرم لنزك عتدي